אצל כל זוג מדובר בסופו של דבר ב2-3 נקודות שסביבן כל הדינמיקה משתבשת. מדובר ב2-3 נקודות שהן מאוד עמוקות ומאוד קשות אצל כל אחד מבני הזוג, והן נפגשות במקום כואב, ולכן הדינמיקה משתבשת. בסביבן דרך אגב מתנהלים כל הוויכוחים. כל הוויכוחים זה בסופו של דבר אותו סיפור, אותה נקודה בפנים. אז אני חושבת שכל זוג צריך להשקיע בעצמו באמת, ולהבין מהן 2-3 הנקודות האלה שמנהלות אותם, ללמוד אותם כל אחד בעצמו, ואיך זה מופיע אצל השני, ואיך זה משפיע על הדינמיקה, להשקיע את המאמץ הזה, ולחיות חיים שהם פשוט חיים אחרים, שהם באווירה טובה, והם בדינמיקה ובתקשורת מצוינת, אבל כמו כל דבר בחיים, זה מצריך איזושהי השקעה, שלא תמיד אנשים מוכנים לעשות אותה. אבל לי נראה שזאת השקעה מאוד משתלמת.